שלום לכולם, כאן טרייקס, והיום אנחנו מתחילים את העונה השנייה של הקבוצה המשותפת עם הקבוצה הישראלית שאתם רואים כרגע על המסך, ובנזמה השחקן המפתח שלנו לעונה הבאה. אז כל מי שלא הבין את הקונספט ולא יודע מה הכוונה בשחקן מפתח, מוזמן ללחוץ על הכפתור שכרגע נמצא על המסך או על הקישור בתיאור ולהגיע לסרטון שבו אני מסביר על הרעיון של הסדרה הזאת, הקבוצה המשותפת. והנה תזכורת בקצרה. ב10 הפרקים הקרובים נהפוך את הקבוצה הבאה לקבוצה מלאה מהליגה הספרדית. בכל פרק נשחק 2 משחקים שלפיהם נתקצב את כמות הקוינס שיש לנו. חשוב לי לציין שאת הקוינס שאני מקציב לעצמי בסדרה, אני לא באמת מרוויח במשחק, אלא קונה בכסף אמיתי, אותו אני מרוויח מהיוטיוב והתרומות מהשידורים החיים שלי בהיטבוקס. אז תודה רבה לכם על הצפייה ועל התרומות שעוזרות לי עם הסדרה ועם הערוץ בכללי. נחזור לנושא. לגבי הקוינס שאותם אנחנו מרוויחים, בכל סוף פרק אני מציע 2 שחקנים מאותה עמדה שמועמדים להצטרף לקבוצה המשותפת, ועומדים בתקציב שאותו השגנו. אתם בוחרים את השחקן המועדף עליכם בעזרת סקר שמפורסם בתיאור הסרטון, והשחקן שמקבל הכי הרבה קולות מצטרף לקבוצה בפרק הבא. השינוי בעונה הזאת מהעונה הקודמת הוא שמעכשיו אסור לנו להוסיף כל שחקן ספרדי שיצטרף אלינו לקבוצה המשותפת בעונה שעברה. זאת אומרת שרקיטיץ' אינפורם, איסקו, ניימר או כל שחקן אחר שהיה בקבוצה המשותפת הראשונה לא יוכל לשחק בקבוצה הזאת. אז הנה מצאנו משחק, בואו נראה איזו קבוצה יש ליריב שלנו. יש לו את בוני בהתקפה, עוד לפטבק גולדרר מצ'לסי, שאני לא זוכר את שמו כרגע, ושאר הקבוצה שהיא לא כל כך טובה. הנה עכשיו כדור מהאגף, והוא מרים את זה לבוני, ואיכשהו בוני שם את הראש כמו שצריך. מרציאנו לא מתמקם נכון, וזה השער הראשון לקבוצה היריבה. והנה התקפה מתפרצת עכשיו של נטחו, זה עובר לגולסה. וזה פנדל, אנחנו זוכים בפנדל, ונטחו הולך לקחת את זה עניבת אמצע למעלה, ונקווה שזה יעבוד. זה כן, עובד, כמעט כמו תמיד, 1-1. אנחנו חוזרים למשחק הזה אחרי שער של נטחו. אני מזכיר לכם שאחד החוקים בעונה הזאת, כמו שגם היה בעונה שעברה, זה שאסור לי לבעוט עם שחקן המפתח של העונה הזאת הוא בנזמה, כמו שאמרתי, כדי שלא נקבל את הרווח הזה של הקוינס. כי הקטע בשחקן המפתח זה להוביל דרכו את הכדור ולגרום לו לכבוש שער, וכשזה דרך פנדל אז זו די עבירה על חוקי המשחק. נטחו עכשיו מתקדם יפה, עובר 2 שחקנים, נותן את זה קדימה לסייף. הנה ההשתלטות שלו, הוא מצליח לעשות שם גם את הפייק שוט, עד הסוף סייף 2-1. הקאמבק של הקבוצה הישראלית ובנזמה. בדקה 32 סייף מקבל כדור מעולה עם שטח אינסופי ברחבת ה-16, והוא יודע איך לסיים את זה יפה. פינס שלא נותן לשוער סיכוי. הנה עכשיו הכדור איכשהו מגיע חזרה לקבוצה הצהובה. הפריצה הזאת, ביטון לא במקום, ומרציאנו עם עדיפה מעולה. אוי, איזו חטיפה עכשיו של בוני, ההגנה לא מרוכזת, בוני עד הסוף, 2-2. זה הגיע משום מקום. בוני עם חטיפה שאף אחד לא ציפה לה. והוא ממשיך לעבר הגול השני שלו במשחק הזה, שער השוויון. הנה הכדור עכשיו עובר לרפאלוב, כל האגף פנוי, בנזמה שם באמצע, כדור מורם, חזק מדי לסייף. בוא נראה מה סייף יוכל לעשות עם זה, פייק שוט טוב, כניסה מדהימה, סייף, עוד עדיפה של השוער. סייף עם עוד פעולה מדהימה שהיא כמעט הסתיימה בשער השלישי של הקבוצה. סייף עם התחלת דריבל טובה, הנה הוא עושה גם את הסיבוב הזה, מנסה להיכנס לרחבה, מנסה גם לחטוף, גולסה איכשהו מגיע הכדור אליו, גולסה הביתה! אתם יכולים לקרוא לזה החמצה גדולה ואתם יכולים לקרוא לזה פעולה ענקית. גולסה איכשהו הצליח לחטוף את הכדור הזה, להתקדם יפה, אבל הסיומת לא הייתה במקום. איזה כדור מעולה עכשיו לרפאלוב, נטחו עם הפס המושלם הזה, נטחו עם דריבל, אנחנו זוכים כאן בפנדל, איך אין כאן פנדל? נטחו הוכשל מאחוריו ברחבת ה-16 וזה פנדל ברור, השופט לא שורק, אין לי מושג מה הולך כאן. אייל גולסה, הנה קרים בנזמה עכשיו עובר את כולם, בנזמה מול השוער בפנים, 3-2 לנו, והיריב יוצא גם ברייג' קוויט, שזה נותן עוד בונוס מטורף לקוינס שלנו, ואנחנו עוברים למשחק הבא עם פלוס גדול של קוינס, בתקווה שזה יעלה ויעלה. והנה היריב שלנו להפעם, יש לו את המדים ואת הסמל של ביירן מינכן, נקווה שלא את השחקנים. בואו נראה מהקבוצה שעומדת מולנו. אוקיי, אז כן, גם השחקנים של ביירן מינכן. אייל גולסה עכשיו, פייק שוט יפה, עובר טוב,
זה מגיע לקיאל, גם נותן פייק שוט מתקדם, ומשום מה השופט שורק לפאול. הייתי יכול להתקדם עם זה לעבר השער הראשון, למה לשרוק פאול? נתחו יבט ככה, כן? וואו, זה במשקוף, כל כך קרוב להיות השער הראשון שלנו, ועכשיו רובן מתקדם לעבר השער הראשון, כנראה שלא, עם החיצון של הרגל, ומרציאנו עם עדיפה מעולה. חטיפה טובה של קהת, שאלה אם הוא מצליח למסור את זה קדימה, כן? הנה גם סייף עכשיו ינסה להתחיל התקפה מהאגף, הוא נותן את זה לנתחו, נתחו עם פייק שוט, מצליח להשאיר מאחוריו את המגן הימני, זה עובר לגולסה, זאת הזדמנות מעולה, גולסה עם הביתה, ואיזו עדיפה מטורפת של לנו. בנזמה עם פייק שוט מעולה, מתקדם קדימה, נותן את זה לקיאל, קיאל עד הסוף, יכול לבעוט, אוי, ביתה מרושלת של לנו, לא מתקשה בכלל לקחת. היה עליו לחץ, אבל הוא היה יכול להתקדם יותר, ביותר מהירות, ולהגיע למצב יותר טוב בביתה. עומדת להסתיים המחצית הראשונה, כרגע התוצאה עדיין 0-0, הנה הכדור עובר לקיאל, אולי עכשיו יהיה השער הראשון, רפאלוב מולנו, זה בפנים, 1-0 לנו, סוף סוף אחרי כל כך הרבה ניסיונות כושלים, רפאלוב מוצא את הרשת, איזו שליחה מעולה לעברו. מריו גוצה עכשיו, איזו בעיטה מטורפת, זה הולך למשקוף, וידל ינסה להגיע, אנחנו עדיין במחצית הראשונה, ומרציאנו לוקח את הכדור החוזר. רובן עכשיו מסדר לו מצב לבעיטה, ואיזו עדיפה של מרציאנו, בינתיים ממשחק מושלם. נתחו עם חטיפה מעולה, מצליח להתקדם, נלחם עד הסוף, הכדור הזה עובר לבנזמה, בואו ננסה לעשות איתו גול ולהרוויח עוד בונוס של קוינס, בנזמה עובר את כולם, עד הסוף בנזמה, זה גם בפנים, 2-0 לנו. והתוצאה מדברת בעד עצמה, בדקה 59 בנזמה כובש את שער הניצחון הסופי שלנו כשהיריב יוצא מהמשחק באמצע, ואנחנו מקבלים גם את הבונוס על השער של בנזמה וגם את הבונוס על הרייג' גוויט, על היציאה באמצע משחק של היריב שלנו. איזה סיום מעולה לפרק הראשון בעונה השנייה של הקבוצה המשותפת. אנחנו נזכור עכשיו את שני המשחקים האחרונים ונראה כמה קוינס בדיוק הרווחנו ואילו שחקנים יהיו המועמדים להצטרף לקבוצה המשותפת בפרק הבא. עברנו שני משחקים טובים מאוד, בהם השגנו סכום כולל מעולה של 105,000 קוינס. עם סכום המטבעות הזה נוסיף את השחקן הראשון לקבוצה המשותפת השנייה. להזכירכם, מצטרפים אלינו שני חוקים חדשים לעונה החדשה. הראשון הוא שאסור לנו להוסיף שום שחקן שיצטרף לקבוצה הקודמת מהעונה הראשונה, והחוק השני הוא שבגלל הפרייס ריינג'ז שקובעים את מחירי השחקנים על סדר גודל מדויק, אני יכול להציע לכם שני שחקנים מעמדות שונות, בכדי שיתאימו לסכום הקוינס שאותו השגנו. אז השחקנים שעומדים לרשותכם בפרק הזה הם אנדרס אינייסטה או קונופליאנקה עם פורם שני. בתיאור הסרטון הזה יש לכם קישור לסקר, אליו אתם מגיעים ומשאירים את בחירתכם. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, תשאירו לייק אם אהבתם, סאבסקרייב אם תרצו להמשיך ולעקוב אחרי הסרטונים שלי, אנחנו נתראה בפעם הבאה, ביי ביי.